אנחנו נתחיל לדבר בהלכות פסח בעניינים, נתחיל השיעור הזה נדבר על עניין ערב פסח שחל להיות בשבת. המנהג הפשוט השנה הזאת שערב פסח יכול להיות בשבת, שאנחנו עושים בדיקת חמץ בליל 13, לא בליל 14, כי ליל 14 זה ליל שבת, ולכן אנחנו בודקים את החמץ לאור הנר בליל 13. כמו כן אנחנו מברכים על הביאור חמץ, ברוך אתה השם אשר קדשנו במצוותיו וציוונו על ביאור חמץ. למחרת אנחנו עושים שריפת החמץ. למה עושים שריפה למחרת? הרי עדיין אוכלים חמץ, יש הרבה שאוכלים חמץ ביום שישי. התשובה היא, עושים שריפה כדי לזכור לשנה אחרת ששורפים את החמץ בערב פסח. אם אנחנו לא נזהר עכשיו ולא נעשה את השריפה עכשיו, יש חשש ששנים הבאות, כאשר יחזור להיות ערב פסח, להיות ביום חול, גם לא יעשו שריפת חמץ. לכן עושים שריפת החמץ ביום שישי. בעיקרון מותר לנו לאכול חמץ ביום שישי וגם ביום שבת בבוקר עד השעה 10 בבוקר. משעה 10 אסור לאכול חמץ. אז לכן אפשר לאכול שתי סעודות ראשונות של שבת עם לחם, אבל זה לא כל כך מעשי. למה זה לא מעשי? בגלל שמה נאכל, איזה תבשילים, איזה סירים. הרי כבר מיום יומיים לפני החג המטבח הוא כשר, כי אי אפשר לבשל לצורך החג תבשילים כשרים לפסח כשיש לך בתוך המטבח מסתובב חמץ. מבינים? יש לך חמץ במטבח ואתה מבשל תבשילים כשרים לפסח? כל לאכול מאכלים כשרים? שנייה, אז קודם כל צריך לוודא שלא יהיה חמץ במטבח, המטבח יהיה כשר לפסח. ואם יש לך חמץ אפשר לאכול אותו בצד באיזה פינה נידחת, אבל בוודאי שבמטבח אין חמץ בכלל. אז עכשיו כשעושים תבשילים לחג, לשבת, איזה תבשילים עושים? צריך להיות תבשילים כשרים לפסח. כל הכלים הם כשרים לפסח, כי כל הכלים של החמץ בכלל לא נמצאים פה, הכנסנו אותם לתוך המחסן, העברנו אותם למחסן, בכלל לא נמצאים. אז כל הכלים הם כשרים לפסח, כל הבישולים הם כשרים לפסח, ואם אני מכין חמין לשבת, החמין עצמו הוא כשר לפסח. אני לא יכול לעשות חיטה בחמין, כן? זה ברור. אז אם כך, איך אני אוכל עם כל התבשילים הכשרים לפסח הזה, האלה, לחם? ואיך אני יכול לוודא שאני מתפטר מהלחם הזה, מהשאריות של הלחם? אז ישנם שתי אפשרויות להתנהג. יש את האפשרות הפשוטה, מה שהרב היה נוהג, לאכול, להוציא לגמרי את הלחם, אין לחם. בליל שבת ובשבת בבוקר אוכלים מצה מבושלת או מטוגנת עם ביצה. וצריך להקפיד שהמצה הזו תהיה שיעור של כזית, שהיא תהיה שלמה. ואז אפשר לברך עליה המוציא. אבל לא מספיק לתגן אותה בשמן, כי כאשר אתה מתגן ביצה, מצה בשמן, עדיין הטעם של המצה נשאר עליה. והרי חז"ל תקנו שאסור לאדם לאכול מצה בערב פסח, כדי שיוכל לאכול מצה בערב לתיאבון. אם אדם יאכל מצה בערב פסח, אז כשהוא יבוא לקיים את המצווה של המצה בלילה, הוא לא יתלהב ממנה. וחז"ל רוצים שאתה תתלהב מהמצה, שתהנה ממנה. איך אדם נהנה מהמצה? כאשר הוא אוכל אותה בפעם הראשונה, אחרי הרבה זמן שהוא לא אכל. לכן אמרו חז"ל, אסור לאכול מצה בערב פסח. זה תלמוד ירושלמי, מפורש בשולחן ערוך. אבל מצה מבושלת כן מותר לאכול בערב פסח. ולמה? כי מצה מבושלת, הגמרא במסכת ברכות אומרת, באינן טעם מצה ולקה. אין טעם מצה במצה מבושלת, כי הבישול מבטל את הטעם של המצה. ולכן אם אדם לקח מצה מבושלת ורוצה לקיים במצוות אכילת מצה של ליל הסדר, הוא לא יצא בידי חובה. למה? כי הבישול מבטל את הטעם של המצה. ולכן מותר לאדם לאכול בערב פסח מצה מבושלת. זה היתר מיוחד לספרדים. אחינו האשכנזים לא מקבלים את ההיתר הזה. אני מיד אגיד, בסדר, באתי להגיד, תפסת אותי. וואי, איזה חניקה עשית לי. מיד, הכל בסדר. הכל בסדר. טוב, ובכן רבותיי.
אז אנחנו הספרדים יש לנו את היתר הזה של מצה מבושלת, ואנחנו יכולים לעשות את זה, כן? זה פתרון מצוין. אבל אני חוזר ואומר, לא מספיק טיגון בשמן. כאשר אתה לוקח מצה, שם אותה בשמן בלבד, היא לא משתנית, היא נשארת מצה. אבל אם תעטוף אותה בביצה מקושקשת או ביצה טרופה ותשהה אותה בתוך השמן, הביצה מבשלת את המצה, ואז זה מקבל דין של מצה מבושלת. מאוד פשוט. שאלו אותי אם אפשר לעשות לחמניות של קמח מצה בערב פסח. בשום אופן לא. למה? כי הלחמניות האלה הן אפויות, הן לא מבושלות. מה עושים? לוקחים קמח מצה, מערבבים את זה קצת מים וקצת ביצה, עושים, קורצים איזה צורה של לחמנייה, שמים איזה אבקת אפייה שזה יתפח, מכניסים בתנור. התנור זה אפייה. זה בעצם אפייה אחר אפייה. אפייה אחר אפייה לא מבשלת את האפייה, לא מבטלת את האפייה הראשונה. אפייה, שנייה. אפייה אחר אפייה היא לא מבטלת את הטעם של המצה הראשונה. לכן אסור לאדם לאכול מצה אפויה בערב פסח. כמו כן, עוגה מקמח מצה אסור. מפורש בחזון עובדיה שהרב פסק שאסור לאדם לאכול עוגה מקמח מצה בערב פסח. אתם מבינים את האבסורד? עוגה מקמח מצה אסור, אבל מצה עם ביצה מותר. למה? כי זה אפוי וזה מבושל. אפילו שמבחינת הקרבה למצה, בזה יש יותר קרבה למצה. המצה עם הביצה רואים את המצה, בעוגה של קמח מצה לא רואים מצה, לא משנה. כיוון שזה אפייה וזה בישול, הבישול מבטל את האפייה, האפייה לא מבטלת את האפייה. ולכן עוגה של קמח מצה אסור, לחמניות מקמח מצה אסור, מצד שני מצה מבושלת מותר. יש עוד אפשרות לעשות מצה מבושלת, קצת יותר מסובך. לקחת סיר מרק ירקות גדול רחב, לשים אותו על האש, להרתיח אותו, אחר כך לחבות את האש, לקחת מצות ולהטביל אותם בתוך המרק, בכלי ראשון, כשהיד צולדת בו, כשהמים רותחים. שתי דקות. טוב, ולעשות בעדינות, להוציא את המרק, את המצה בלי שהיא תתפורר. כי אם המצה תתפורר, לא הרווחנו כלום. צריך להקפיד שהמצה תישאר שלמה. כן, כמו שאמר. לא הצלחת. בסדר. רק במצה, רק במצה קשה. טוב. הרב, רגע, אפשר לקחת קמח מצה ולתגן את המצה עם ביצה? קמח מצה. עם ביצים? ולתגן את המצות. אין בעיה, אבל אי אפשר לברך על זה המוציא. למה? כי אין בזה כזית. אני אעשה כזית. אפילו שתעשה כזית, זה לא נקרא שיש בזה כזית. למה? כי זה פירורים של קטנועים, וזה נהיה כזית, זה נהיה כזית על ידי ההדבקה של הביצה. כדי שיהיה לו כזית, צריך שיהיה לו כזית טבעי, בלי הדבקות. אבל המצה עצמה אני לוקח אותה. אתה לוקח קמח מצה, אמרת. כן, אבל לא לבד. אני רוצה מערבב עם ביצה ושם על הביצה, על המצה. כמו שניצה. עכשיו הבנתי. טוב, זה לא משנה. והמצה עצמה, כמה הגודל שלה? 30. מצוין, נפלא מאוד. אין בעיה. כי ברגע שאתה מצפה עם ביצה, ואתה מתגן בשם עמוק, זה נקרא מבושל. רק אני טענתי שבפירורי מצה אין כזית, אבל ברגע שאתה מצפה בפירורי מצה, מצה אחרת, שהמצה עצמה יש בה כזית, אין בעיה, תברך על זה המוציא. מצוין. אין בעיה. לא. הרב עצמו כותב שיש מחלוקת גדולה בפוסקים האם טיגון של מצה מבטל את הטעם של המצה או לא. הפרי מגדים טוען שלא, שטיגון לא מועיל. לכן אני והפרי חדש מתווכח איתו. אבל אנחנו רואים בעצמנו, נו מה, תיקח מצה, מתוגנת בשמן, היא נראית מצה, היא טועמים מצה, לא, זה לא משתנה. אבל אם אתה שם ביצה זה משתנה. צריך להיות עניין היגיון. כן, מה אתה אומר? בליל שבת מותר לאכול מצה. הבן ישחי יוסר, שתדע, אם אתה רוצה לחשוש לבן ישחי, הבן ישחי יוסר. בן ישחי מחמיר שכבר מליל 14 אסור לאכול מצה, אבל רוב הראשונים כותבים שכל האיסור מתחיל רק ביום 14 בבוקר בעלות השחר. וכך הלכה. שנייה, רב, הוא חיכה כל כך יפה, הצביע, אל תתפרצו. חבר'ה, אני לא ככה, כמו פינג פונג.
אני עונה לו, מתייחס לכל אחד, אבל תצביעו, מותר להצביע, גם לאנשים מבוגרים מותר להצביע. לא נורא, זה לא ביזיון. או, הנה, כן. אבל אני חושב שפתרון אולי, שמוצר פורש, סימון נורא במרק. לוקחים את הרשת כמו שעושים את הכבד, שתי רשתות האלה, אחד הרשת מבד בינות נכנסים, הם מוצאים. זאת אומרת, זה לא תפל, זה מחזיק, הרשת מחזיקה את הרצה. טוב. רעיון. השכלה, השכלה של הכבד, מחזיק, אבל פה צריך שיהיה לך סיר גדול ומלא מרק עמוק, כדי שתוכל להכניס את הרשת פנימה, שזה עמוק. סיר גבוה, סיר גבוה, בהחלט. כן. אנחנו נהגנו עד היום, אנחנו הולכים בלב שבת ויום שבת בבוקר, פתאום. כן. יש לי שולחן שהוא היחידי בכל הבית שהוא חמץ, כל היתר כשר. כן. ואף אחד לא זז מהשולחן הזה, כשאוכלים אוכלים על השולחן הזה. ואיך אתה אוכל את האוכל? אני אוכל פעמים בתוך הסירים של הפסח. וישבים ואוכלים וגומרים סיפור. אחר כך אני מקורר אותו, זורר לרוח או זורר להשפעה. מצוין. מצוין, אני רוצה להגיד את זה גם. זה דרך אחרת, אפשרית. בסדר גמור. כן, נו. לגבי מצה שאתה מפגיד, למה זה לא יורד למזונות? למה זה לא יורד למזונות? מרן כתב בשולחן אורך סימן קוף סמכת, שלחם שאתה מתגן או מבשל, אם יש בו שיעור כזית, נשאר ברכתו המוציא. אבל אם הוא פחות מכזית, יורד ברכתו למזונות. למה? כי השיעור הוא חשוב. לכן אם זה כזית, שיעור חשוב. בסדר, כן. אם, כמו שאומר, הצדיק הדרמה, אכלתי בשבת פיתון ונשארו לי פיתון. הפח נמצא ברשותך? אז התשובה היא ככה, ברגע שמפוררים את החמץ לפירורים קטנים, זה הביטול שלו, אתה יכול להשאיר אותו ברשותך, אתה לא עובר על בל ייראה. כדי לעבור על בל ייראה צריך שהחמץ יהיה ראוי לאכילה, פירורים לא אוכלים, לכן בעיקרון אם אתה, ואני הייתי מוסיף עוד משהו, תשים על זה משהו שיפגום את זה בשבת, כן, כן, לא, לא, נפט הוא כלי שמלאכתו לאיסור, הוא מוקצה, נפט הוא מוקצה מחמת גופו, נפט הוא מוקצה מחמת גופו, אבל בגמרא כתוב אף מפרר וזורה לרוח, כלומר אפשר לפורר את המצה, את החמץ, ולפורר ולזרות לרוח, אז לכן אפשר בהחלט לזרוק, במשך אתה יכול לזרוק אותו שם, כן, כן. בהחלט טוב. אקונומיקה אפשר. כן, מה אתה שואל? כן, שנייה, שנייה, מה שלומך? הרבה זמן לא ראינו אותך. יופי, כן. גם ביוטיוב וגם עכשיו, לא שומעים את השאלות. הכל אפשר לי שכבוד הרב, אבל את השאלות אני לא שומע. טוב, בסדר. איפה אתה יושב? אתה יושב בחוץ עכשיו? כן. טוב, אז היום באת לשיעור, פעם ראשונה, אפשר לברך עליה אחרי שהחיינו. פה התחלתי, לא לא התחיל. טוב, יפה. כן. מצה עשירה, שאלה ראשונה. אני עוד מעט יגיע למצה עשירה. טוב, בסדר. עכשיו, כיוון שהם צודקים, אנשים ששומעים את השיעור דרך המחשב, רוצים להבין את כל המסע ומתן שהיה פה, אז אני צריך לחזור על השאלות שלכם, אין ברירה. להיות מתורגמן שלכם. כמו שהיה בזמן הגמרא, היה רב שדורש, והיה לו מתורגמן שהיה לו קול חזק שמתרגם אותו. אז אני אהיה המתורגמן שלכם. בסדר? אין לי ברירה אחרת, יהיה ביטול תורה לאותם אנשים שלא מבינים על מה אנחנו מסכים פה. בסדר? אני אגיע לשאלה שלך, אני אגיע לכל. רק אמרתי, מה שרוצים הציבור, יש אפשרות לעשות את הדבר הזה בצורה כזאת, וגם מרוויחים את סעודה שלישית. סעודה שלישית מרוויחים, שסעודה שלישית ודאי אסור לאכול חמץ, כי משעה 10 אסור לאכול חמץ. בסעודה שלישית מקפידים להתפלל תפילת מנחה גדולה, קודם כל. מנחה גדולה, כל הציבור מתפלל מנחה גדולה. אם מישהו יתקשר אליי עכשיו, אומר, הגבאי לא רוצה לעשות מנחה גדולה, הוא רוצה לא להטריח את הציבור, אלא הוא רוצה לעשות מנחה מחוברת יחד עם ערבית. איזה ראש, איזה ראש. כל כך, למה נגד ההלכה? בהלכה כתוב שצריך להתפלל מנחה לפני סעודה שלישית. מה יש לאנשים לעשות בערב שבת? בשבת קודש שחל בערב פסח, תגידו, מה יהיה? אז הוא ילך ויחזור ויהיה לו עוד שיעור תורה. מה הבעיה? באמת, אני לא מבין. הוא אומר לי, כמה שאנחנו מדברים איתו, הגבאי לא רוצה להתעקש, לעשות מנחה מחוברת עם ערבית, ואין לנו ברירה, אין לנו מניין, אז אין לנו ברירה לעשות סעודה שלישית קודם. אמרתי לו, מה אתה רוצה ממנה? אני יכול לעזור לך עם גבאי כזה, עם ראש בקיר? אני לא יכול לעזור. אבל ודאי שהוא נוהג שלא כהוגן. צריך להתפלל מנחה גדולה, ואחריה סעודה שלישית. סעודה שלישית צריך לאכול עד השעה 4. משעה 4 אסור לאכול.
והלכה מפורשת במשנה ברש פרק הרבה פסחים, משעה תשיעית אסור לאכול, כדי לאכול מצה לתיאבון. הגמרא מספרת על רב השיעי שהיה איסטניסט. מה זה איסטניסט? הוא היה רגיש מאוד בקיבתו, שהוא אוכל מעט לא יכול לאכול כמה שעות אחר כך. אז הוא אמר, אם אני אוכל ביום, בערב פסח, איך אני אוכל את המצה? לכן נהג לעשות תענית. כל ערב פסח הוא היה עושה תענית מהבוקר עד הערב, ורק ככה הוא היה מקיים את המצווה של אכילת המצה בתיאבון. והגמרא אומרת, וכן נפסק בשולחן ערוך, מי שהוא איסטניס מתענה בערב פסח. מפורש. אז לכן מה שצריך לעשות זה ככה, להתפלל מנחה גדולה, אחר כך לאכול סעודה שלישית, וסעודה שלישית אפשר לעשות עם המצה המבושלת או המתוגנת עם הביצה, ולברך עליה מוציא ויוצאים ידי חובת סעודה שלישית. אחינו האשכנזים שלא מקבלים את הפטנט הזה, כותב הרמ"א, מה עושים האשכנזים בסעודה שלישית? השנה הזאת סעודה שלישית הם אוכלים בלי לחם. מצות אסור, לחם אסור, אז מה הם עושים? פירות ודגים ובשר, זה מה שהם עושים בסעודה שלישית. מה? יין סעודה שלישית? יין לא פותר את הבעיה של סעודה שלישית, משקאות לא מועיל. זה מה שכותב הרמ"א. הרמ"א כותב, אבל אנחנו הספרדים יש לנו את הפטנט של מצות, מצה מבושלת. עכשיו לגבי מה שאתה אומר, ובצדק, אפשר בדרך אחרת. אפשר מי שרוצה לאכול לחם בשבת בשתי סעודות ראשונות, יכול עדיין לאכול לחם אפילו שהמטבח שלו יהיה כשר למהדרין. מבחינה זו שהלחם נמצא בתוך שקית פיתות בלבד, לא חלות, אין חלות. חלות זה דבר חמור מאוד בשבת הזו, עושה פירורים ולא מתפטרים מזה. כשיש שקית עם פיתות, כל אחד מקבל פיתה אחת בשביל לאכול את הסעודה של הלילה, עוד פיתה אחת לאכול את הסעודה של הבוקר. אוכלים את הפיתה על השולחן שהוא כולו עשוי מכלים חד פעמיים, על גבי מפת ניילון. מקפידים לאכול על השולחן, שאם יש פירורים, יש פירורים בשולחן. את האוכל שהוא כשר לפסח, מביאים בקערות חד פעמיות מהסירים ושמים אותו על השולחן, ואוכלים במזלגות חד פעמיות, מזלגות חד פעמיים, כפות, סכום, הכל חד פעמי, גומרים לאכול, לוקחים את המפה כמו שהיא וזורקים לפח. ואז מצד אחד האוכל עצמו כשר, הסירים עצמם כשרים, אבל מצד שני אנחנו אוכלים חמץ גמור בתוך השולחן עם המפה כשהכל חד פעמי. זה אפשרות. אני אספר לכם שכשהיינו אצל הרב בשנת תשס"ח, שהיה דבר כזה פעם, פעם האחרונה שזה היה, זה היה לפני 13 שנה, בשנת תשס"ח, אז היינו אצל הרב, והרב נתן לנו את האפשרות, אמר מי שרוצה ככה יעשה ככה, מי שרוצה ככה יעשה ככה. ואז הוא אמר ככה, אני אוכל את המצות המתוגנות, אני באופן אישי, אישית, העדפתי לאכול פיתה, ואני אסביר לכם למה. בגלל שאני רציתי להרגיש את המיוחדות שיש במצה בלילה. כשאוכלים מצה מבושלת, כאילו כבר מצה, היינו כבר, טעמנו את זה. בשביל ההרגשה, רגע, סעודה שלישית, אני אכלתי מצה פפושדו, אני אדבר על זה, עוד מעט אני אדבר. עכשיו, ואז, איך הסתדרנו? אז באמת לא אכלנו על השולחן, כי הרב על השולחן, אצל הרב לא היה חד פעמי, הכל היה כלים ממתכת, צלחות, זכוכית, יפות, מפוארות, לכבוד שבת קודש, הכל היה כשר לפסח. נטלנו ידיים, היינו בחדר אחר, ושם אכלנו כל אחד את הפיתה שלו עם איזה תבלין, עם איזה סלט. גמרנו לאכול, ברכנו ברכת המזון בחדר, לא ברכנו ברכת המזון בחדר השני, כדי לברך במקום שאכלנו את הלחם, שלא יהיה סילוק שולחן. ואז חזרנו לשולחן, ואכלנו את תפשילי שבת, מחוץ לסעודה. אבל סעודה קיימנו בלחם בחוץ. אני יכול לעשות את צי בבית, אני זוכר, במרפסת, אפשר לעשות את זה במרפסת. זו שיטה שלישית. טוב, איך שרוצים. אפשר לבחור, העיקר זה דבר אחד. המטבח יהיה כשר לפסח כבר יום יומיים לפני החג. הוא חייב להיות כשר לפסח, אחרת אנחנו מסתבכים עם הסירים הכשרים לפסח. כן, בבקשה. הוא צריך לראות את המקום כשאתה אוכל בחדר השני, לראות את המקום. מי זה הוא? אותו אחד ש... לא, אם אותו אחד, תקשיב, אם אותו אחד, אם אותו אחד, או מראש, כן, למשל, אביא דוגמה. אנחנו עושים פה סעודת שבת פה, כן, עשינו קידוש, ואני נוטל ידיים, ואני בדעתי שאני אוכל את הלחם בחדר ההוא של המטבח שם, בחוץ. אז אני אוכל את הלחם שם, ואני מברך ברכת המזון שם. אחרי שגמרתי לברך ברכת המזון, אני חוזר לפה, ופה אני אוכל את הסעודה.
חמין, או לילה בשר ודגים, בלי לחם, אחרי ברכת המזון. רעיון. ודאי, מברך. מברך הכל, ודאי, אבל בלי לחם. סעודה שלישית, אפשר לאכול מצה עשירה של פפושדו. עכשיו, מצה עשירה של פפושדו, אני תמיד מדבר עליה, ואני תמיד אמרתי שהיא לא קיבלה בדץ בית יוסף, היא קיבלה הכשר של הרב אברהם יוסף, הרב של חולון, כשרות רבנות. למה לא קיבלה בדץ בית יוסף? כי הבדץ בית יוסף דרש תנור חדש. אתה עושה מצות, מצה עשירה לכל העולם, באוסטרליה יש מצות פפושדו. אוסטרליה, אין לכם מושג, זה מותג שהצליח בצורה שלא תאמן. האשכנזים, אפילו הציבור האשכנזי לא יודע שאסור לו לאכול את זה. הוא היה צריך לכתוב, מצה עשירה מיועדת לספרדים בלבד. יגידו שזה גזענות. אבל למה? למה זה ככה? כי האשכנזים מחמירים שאסור להם לאכול מצה עשירה. כדעת ראשי שמצה עשירה אסור. מה אסור? שמא תיכנס טיפת מים וזה מחמיץ יותר. כך כתב ראשי. האשכנזים מחמירים. שאלה אותי אישה מבוגרת, שראתה אותי בסופר, אז היא הראתה לי את ההכשר של הפפושדו. אני יכולה לקחת את זה או לא? שאלתי אותה, את אשכנזיה או ספרדיה? אמרה, אשכנזיה. אמרתי לה, זה לא בשבילך, תחזירי את זה. זה לא בשבילך. אין ברירה. כן, זה ההוגיות, כן. זה, אז שנייה אחת, אני אגיע אליך מיד. אבל זה אפליה, עכשיו תחל את זה. אולי בגלל זה הם לא כותבים. פוחדים שיגידו, יגישו לו בגץ, ובגץ יגיד, זה גם לאשכנזים, הבגץ מכריע. להתווכח עם בגץ, אפשר להתווכח עם בגץ. זהו, טוב. בקיצור לענייננו, נחזור לענייננו. עכשיו, אז זו הייתה הטענה של בדץ בית יוסף, שנייה, שהם דרשו שיחליפו, לא שיחליפו, שהתנור יהיה תנור מיועד למצא בלבד, שלא יעשו באותו תנור בשאר ימות השנה בסקוויטים, קרקרים וכדומה, ואחר כך מכשירים אותו, אלא תנור מיוחד. אבל הוא לא רצה לשמוע, אדון פפושדו הנחמד לא רצה לשמוע, אז הוא נשאר עם הכשר של הרב אברהם יוסף. השנה הזאת, בחודש אלול, המותג פפושדו עבר בעלות. אם נשאר השם פפושדו, אבל זה לא שייך לפפושדו, זה שייך למישהו אחר, למשם משפחה אחר, אבל הוא השאיר את השם, כי זה שם ממותג. אני מכיר את היהודי הזה, יהודי יקר בירושלים, איש עסקים, תלמיד של הרב אלבז, שהוא קנה. דבר ראשון כשהוא קנה, הוא ניגש לרב משה יוסף, אמר לו, אני רוצה את ההכשר של בדץ בית יוסף. אמר לו, אין בעיה, תקנה תנור. קנה תנור. נזמין אותו מחוץ לארץ, אני רוצה שתבינו, התנור הזה הוא לא תנור, זה פס ייצור. זה באורך של 30 מטר. זה כמו מפה עד לסוכה היא שמה. נכנס מפה, יוצא מפה. בקיצור, הזמינו את כל העסק, השקעה של מאות אלפי דולרים. המהנדס היה צריך לבוא להרכיב את המערכת, מהנדס מיוחד מכונאות של החברה בגרמניה, היה צריך לבוא להרכיב את המערכת פה בארץ, אבל הוא לא הצליח לבוא בגלל הקורונה. אז עכשיו יש לו לאדון פלוני שקנה, אני מכיר את השם שלו, לא רוצה להגיד, יש לו את כל החלקים של התנור מונחים בצד, והוא משתמש בתנור שהשתמש בו פפושדו שנה שעברה של החמץ, ועשה לו הכשר הרב רם יוסף עם ברנר. אז לכן בינתיים הוא נשאר עם הכשר רבנות. שנה הבאה, הבטיח לו ששנה הבאה בעזרת השם הכל יחזור למשרין, לקדמותו, ויהיה הכשר מעודר של מועצות פפושדו. אז אני רוצה להגיד ככה, אפילו מי שנוהג להחמיר על עצמו שלא לאכול מצה עשירה במשך ימות הפסח, רוצה להחמיר, זה לא, זה חומרה, מעיקר הדין, פפושדו כשר. רק הוא רוצה להחמיר בגלל מה שאמרו בבדץ בית יוסף. כל החומרה הזו שייכת מליל הפסח, שבעת ימי חג. אבל ערב פסח, החומרה של חמץ היא קלה יותר. ולמה? למה? תגידו למה? למה בערב פסח חמץ יותר קל מהחמץ בתוך שבעת ימי חג? בטל בשישים, ופה אפילו... א', בטל בשישים, תגיד למה? לא, לא מדרבנן. קראת ולא קראת. אני אגיד לך. בפסוק כתוב, כי כל אוכל מחמצת שבעת ימים ונכרתה. כשהתורה אומרת קראת על חמץ, שבעת ימים. שבעת ימים זה מהלילה עד מוצאי החג. מאיפה לקחנו שיש איסור חמץ ביום 14 מחצות היום? לומדים את זה מהפסוק, אך ביום הראשון תשביתו שאור מבתיכם. כשהתורה אומרת אך, אך מה זה אך? חילק. אך
חילק את היום לשניים. אז משעה שישית מתחילה מצוות השביתו. והגמרא אומרת שהוקשה, הוקש לא יראה ולא ימצא, ובא לי אכל לתשביתו. כלומר, יש איסור לאכול כבר מחצות היום. אבל זה לא איסור קראת, זה איסור לאו. ולכן אמר מרן השולחן ערוך, שחמץ בטל ב-60 בחצי היום הזה, מחצות ועד הלילה הוא בטל ב-60. מתי הוא חמץ בפסח במשהו? מתי מתחיל החומרה של משהו? מהלילה. אז לפי זה, כל מה שאנחנו מחמירים בחומרה דחמץ, חומרה דחמץ מתחילה מהלילה. לכן יש מקום להגיד שאפילו אם אתה רוצה להחמיר על עצמך שלא לאכול מצות פפושדו, מצה עשירה, יש מקום להחמיר מהלילה. אבל קודם לכן מותר. לכן מי שרוצה יכול לאכול אותם בסעודה שלישית, בקלות, בלי לחשוש. כן, בבקשה. תשובה היא, הוא שואל, יש כאלה שנוהגים להחמיר על עצמם שכל שבעת ימי חג הוא אוכל רק מצה שמורה מקמח של שמורה, חומרה. דהיינו, הוא לא יאכל מצה שהיא לא עשתה שמורה משעת קצירה, חומרה. גם פה, כל החומרה שאתה מחמיר על עצמך שלא לאכול מצה מקמח אלא מקמח שמורה, זה מתחיל מהלילה. שוב, בגלל החומרה דחמץ, צריך שתבינו. מתי מתחילה החומרה דחמץ? מהלילה. עובדה שמרן השולחן ערוך אמר שחמץ בערב פסח מחצות היום בטל ב-60. מתי אומרים חמץ אינו בטל ב-60 אלא אינו בטל אפילו במה שהוא? רק מהלילה. היום רציתי להמחיש מה זה חמץ בפסח במה שהוא. אתה נוסע על הכנרת, יושב על גדות הכנרת, וכן, מתרחץ, ונכנס לך טיפת מים של הכנרת לתוך הפה, אומרים, נכנס לך חמץ בפה. בונו של עולם, איזה חמץ? זה מים. לא, בקצה השני של הכנרת יש ערבי או דרוזי שיושב עם המשפחה שלו, ושם ביטות הוא שם, כן? בשביל לעשות בשר על האש. וחתיכה אחת מהפיתה נפלה בתוך המים. כל הכנרת נעשתה חמץ. איזה היגיון יש בזה? אחד חלקי מיליארד של מיליארד של מיליארד של מיליארד. אבל זה מה שהחכמים אמרו. מתי זה מתחיל? רק מהלילה. לכן אפשר להקל. זאת התשובה. בסדר? כן, בבקשה, אתה. הרב, שתי שאלות. אחת, לגבי מה שהרב אמר שאתה נראה ביוחד בחדר, אחת כך ביוחד. כן. אני אגיד. הוא שואל, למה לברך ברכת המזון במרפסת כאשר אכלתי במרפסת? למה לא נברך ברכת המזון על השולחן? אני אסביר. זו שאלה יפה. כי יש מושג שנקרא בהלכות סעודה סילוק שולחן. הרי מרן השולחן ערוך כתב, שאם אדם יושב על השולחן ואוכל לחם ותבשילים, ואחר כך סילקו את השולחן והביאו שולחן של מיני מתיקה, מה אומר מרן? צריך לברך על כל דבר שיוכן מכאן ואילך לפניה ולאחריה. והרב עליו השלום כתב שסילוק שולחן זה לא רק שולחן, זה גם סילוק מפה. חידוש עצום, כתב את זה בפורש בספר הליכות עולם. אז לפי זה, אם אדם יושב על השולחן ורצה להביא קינוח, והשולחן, הספה, מפה מלאה לכלוך של עופות ודגים, לא נעים, אז הוא מרים את הצלחות, מרים את הלחם, מרים את המפה, זורק אותה על ההשפעה, ומביא מפה חדשה ושם עליה עכשיו בר וינאי, קוראים לזה. בחתונות, הרבה זמן לא היו חתונות, כבר שנה לא היו חתונות. אתמול התחיל. בר וינאי, מיני מתיקה, עכשיו הוא מביא מיני מתיקה. אז מה הדין? צריך לברך על המיני מתיקה האלה, ברכה לפניה, ברכה לאחריה. גם ברכת המזון, למה? זה כאילו אתה מחוץ לסעודה. אז עכשיו אני אומר, אם אתה מקפיד לא להביא את הלחם לשולחן, ואומר שהשולחן הזה שיש עליו עכשיו את התבשילים, הוא מחוץ ללחם שיש לך במרפסת, זה יותר גרוע מסילוק שולחן. לכן בעיניי, אם אתה עכשיו באמצע ברכת המזון, לפני שברכת ברכת המזון, תבוא לשולחן, אתה צריך לברך על הדגים, על הבשר, על המרק, מה שתאכל, על החמין, אפילו שאתה לפני ברכת המזון. לכן הטוב ביותר, לברך ברכת המזון במקום ההוא שאכלת. ותתחיל, אתה רוצה לכבוד שבת קודש לאכול תבשילים, עד הרבה, תאכל את זה, לא בתוך הסעודה. ברך שמה, ברכת המזון, וכן, מה יש בזה? מצוין, בטח לברך, ברכה ראשונה. אבל לברך ברכת המזון במקום ההוא.
ואז תנקה את עצמך מהפירורים, תברך ברכת המזון, תבוא לשולחן ושם תאכל, או לשיטה שלו, שהוא אומר שהוא אוכל את, את הפיתה על השולחן, בתנאי שבשולחן אין בכלל כלים, הכל סכום חד פעמי, הכל צלחות חד פעמיות, הכל מפה, אוכלים את, את, את הלחם, את הפיתות על גבי השולחן, לאחר שגמרנו, לוקחים את המפה כמו שהיא וזורקים אותה כמו שהיא. זה גם שיטה. אפשר, יש לנו שלוש שיטות. או להפריד את הלחם מהסעודה, או לעשות את הלחם בסעודה, הכל בחד פעמי, או לאכול מצות מבושלות. זה. מאוד פשוט. כן, שאלה שנייה, בבקשה. טוב, אם אני עכשיו אוכל בסעודה שלישית מצה עשירה, כמו שדיברנו קודם, אז אני לא פותר שום דבר. צריך לברך, אם אתה אוכל עוד דבר אחרי זה, אתה צריך לברך עליו בנפרד. אם אתה אוכל דג, תברך עליו בנפרד, שהכל נהיה בדברו. אין ברכת בורא מיני מזונות, פותרת. מישהו אמר לי שהוא רוצה לאכול מצה עשירה 216 גרם. זה לא כל כך קשה, כי המצה עשירה היא כבדה. שמתם לב, היא כבדה. אז הוא אומר, בחבילה יש 300 גרם. אז אכל שלושת רבי חבילה, יהיה לו 216 גרם, לא נורא, קח כוס מיץ, יעביר, צריך להעביר את זה עם מים, כי זה קשה, זה, רואים שזה לא החמיץ. מי שמכיר את פפושדו יודע שזה לא החמיץ, כי זה באמת קשה. צריך ללעוס את זה יחד עם מים, 216 גרם, אז הוא נוטל ידיים, מברך המוציא, מברך ברכת המזון. כמו מה שהוא אמר לי, שהוא ככה מתכוון לעשות. בסדר גמור. ואז יש לו אפילו סעודה שלישית למהדרין מן המהדרין. סעוד, ממש סעודה בלחם כאילו. במקום לחם מצה עשירה. אבל כל זה לפני השעה 4. לזכור, ב-4 לא נוגעים באוכל. זהו. אנחנו צריכים להקפיד מהשעה 4 לא לאכול יותר, כדי להיכנס עם חשק לאכול את המצות של הלילה. טוב. כן, בבקשה. שאלה לגבי המצה עשירה. אם אין, בפנים אם אנחנו... הרי יש לנו כלל, חמץ בערב פסח בטל בשישים, ואינו חוזר ונאור בפסח. אז אני רוצה להגיד לך שבד"ץ בית יוסף קיבל על עצמו לא לסמוך על היתר הזה של בטל בשישים קודם הפסח וחוזר ונאור בפסח. רוצה להחמיר לעשות דרגות. למה? כי בד"ץ בית יוסף זה דרגה של מהדרין. זה לא הכשר בסיס, זה לא רבנות. והרב אמר לו בפירוש, אתה הולך על מהדרין. כל הדבר שאתה הולך זה רמה של מהדרין. הנה למשל, אני אסביר לך מה הבעיה. כדי להכשיר תנור, שהוא פס ייצור, שכל השנה מייצרים עליו ביסקוויט עם חמץ. כדי להכשיר אותו לפסח, לכתחילה, צריך להגיע לדרגה של טמפרטורה בכל החלקיקים הקטנים ביותר של המתכת שיש בפס הזה, ולדעתי יש מאות אלפי חלקיקים, כי זה פס ייצור שמתגלגל, אי אפשר להבין כמה חלקים זה, ולהגיע לדרגה של טמפרטורה של 450 מעלות בכל אחד ואחד, שזה נקרא ליבון חמור. זה לא פשוט. המשגיח מחזיק ברנר ומסתובב, אבל כדי שהברנר יהיה פועל ויגיע ל-450 מעלות, צריך סבלנות. הברנר הוא ממוקד. כמה הוא משפיע? 10 סנטימטר? זהו, לא יותר מזה. כדי להגיע ל-450 מעלות, אתה צריך להמתין. ואם עושים ככה, אז לעולם הוא לא יגיע ל-450, אז זה יהיה ליבון קל. ליבון קל בדיעבד גם טוב. אני לא אמרתי שאסור. אני אמרתי שזה קשה, רק חסר את ההידורים. חסר את ההידורים. בגלל זה בד"ץ בית יוסף אומר, אני רוצה, כדי לתת הכשר למבסוט פפושדו, אני רוצה שיהיה לך תנור מיוחד לזה בלבד שלא תופה בו שום חמץ. זכותי לדרוש את זה. אתה יכול לסמוך על מה שמרן אמר בפשישי בפני הפסח? כן, אפשר לסמוך, כן. לסמוך עליו בקלות? כן, כן. לכתחילה? כן, כן, בבקשה, כן. טוב. הנה שאלה. הוא שואל, הוא אכל לא בסכום חד פעמי, אלא בסכום זכוכית, סכום קבוע. והוא רוצה להשתמש בסכום של חמץ. למה? כי הוא אוכל את זה עם הלחם. עכשיו, אחרי הסעודה הוא רוצה לשטוף את הסכום של החמץ. עכשיו, יש לך שתי פעולות שאתה צריך לעשות. א', לשטוף את הסכום, ב', לאחסן אותו.
הרי אתה לא יכול להשאיר את הסכום של החמץ בתוך הפסח, אתה צריך להחסן אותו. זכוכית? זכוכית. אבל מה תעשה עם מזלג? מזלג חד פעמי. הצלחות הן זכוכית, אז בוא נעשה סדר. אתה מדבר על צלחות זכוכית. ואותן צלחות זכוכית אתה רוצה להשתמש בהן גם בלילה, בליל הסדר. אז... זה מכין משבת. אבל יש פה בעיה של מכין משבת לחול, אבל מצד שני, אתה רוצה להתפטר עכשיו מהחמץ. אז הרמ"א כתב איזה תשובה, הרמ"א כתב, ייזהר מאוד, שלא יאכלו דייסה בשבת בבוקר. אמרתי שוב, האשכנזים אוכלים לחם. אז הוא כותב, לא לאכול דייסה, למה? כי הדייסה הזו קשה לנקות את הסיר, ואי אפשר לנקות, אז זה נקרא מכין משבת לחול. והרב כתב את זה גם בספרו, לא לאכול דייסה. רואים אנחנו שצריך להיזהר בתחום הזה. אבל אם באמת ובתמים, כל המטרה שלך עכשיו לנקות אותו מחמץ, אז זה נקרא שאתה לא מכין משבת לחול, אתה עושה את זה לצורך עכשיו. למה? בשעה 12 יש בל ייראה. ובשביל למנוע בל ייראה, אתה רוצה למנוע את החמץ. אז מותר לך לשטוף את החמץ בתוך הכיור, שהחמץ ילך לתוך הכיור, ויבלע בכיור. בסדר? בסדר. מבחינה הזו זה לא נקרא מכין משבת לחול. כן, בבקשה. אתה רצית לשאול משהו, אדון תירוש. תגיד, תירוש זה בדרך שמה לבר גיורא וזה? זה נסיעה ארוכה יש לך. לא, לא, לפני. מי המסמיע? טוב. ימינה. טוב, בסדר. הרב, מישהו שאלה תדברתי, הוא אומר, נשאר לו מצא משנה שעברה, מה יעשה? הוא יכול לברך עליה? התשובה היא כן. איזה מצא? לא עבודת יד. מצא עבודת מכונה. מה ההבדל? הבדל עצום. אנחנו לכתחילה לא מברכים על מצות של ליל הסדר, על מצות עבודת מכונה. צריכים לדעת את זה. לא, נשאר לו מצא שמורה. עבודת יד, אני מדגיש. אז תענה לי, אתה אמר, עבודת יד. התשובה היא, אפשר להשתמש בה, כן. זה לא מאבד מהחיות? לא, זה כבר עניין אחר. מבחינה הלכתית היא מותרת באכילה. מכונה גם? מבחינה הלכתית גם מכונה, מותרת באכילה. אם היא מצאה חבילה סגורה, מותרת באכילה. רק אתה שואל אותי, מבחינת טעם, זה כבר עניין של טעם. אם הוא רוצה, הוא יכול להסתת את הפרחיות. אם הוא יכשיר את התנור, ישים אותה בתנור, יתקבל פרחיות. מה? תלוי. מצה רכה מקבלת ריקבון מהר מאוד, כי יש בה הרבה רטיבות. מצה קשה לא מקבלת ריקבון. היא פשוט נהיית ישנה ומקבלת טעם של דבר ישן, אבל היא לא נרכבת בכלל. כי אין בה נוזלים לחלוטין. מצה יבשה אין בה שום נוזל. ולכן אין בה ריקבון, אבל היא טעם שלה לא כל כך טוב. כדי לחדש את הטעם, אתה צריך לחדש אותה בחום של תנור. כן, בבקשה. לגבי המשקל. כן. טוב, בסדר. הוא שואל לגבי המשקל, כמה צריך להיות במצה רכה. התשובה היא ככה, אני בדקתי וגם הרב מחפוד דיבר איתי ואמר לי, לנו יש הכשר של המצות שלנו שאני עושה מצות אבטנה, מצות תימניות משובחות מאוד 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 וטעימות מאוד מאוד, כל מי שאוכל מודה לי גם על הכשרות וגם על הטעם שאני נותן הכשר, מצות אבטנה. אבטנה. אני נותן הכשר. דאכלו אבטנה, בדיוק. זה מצה תימנית. היא מצה תימנית. היא רכה מאוד בצורה מיוחדת, מגלגלים אותה כמו, לא רוצה להגיד לפה, אסור להגיד לפה. אסור להגיד לפה על מצה, אבל היא טעימה מאוד. ואני הייתי שם במקום, יחד עם הרב יעקב שכנזי, ויחד עם הרב שבתאי לוי, ויחד עם הרב זלחה, ארבעתנו, וגם הרב זמיר כהן. חמשתנו, נתנו איך שהרב זמיר כהן הזמין הרבה מאוד בשביל הידברות. וכל אחד ואחד, גם הרב יעקב שכנזי כתב את חתימתו על גבי המצה כמוני. אני נותן ההכשר הקבוע, יש לי משגיח במקום, זה מאוד מאוד טעים. עכשיו אנחנו עושים גם מצות מיוחדות של כזית. מצות מיוחדות של כזית, שומעים? עגולות קטנות שיש בהן כל אחד כזית. ואז כל אחד מבני הבית מחזיק 4 מצות על שולחנו, והוא מברך לחם משנה על הלחם שלו, על הכזית שלו, מבינים? לא, הוא לא סמוך על שולחן בעל הבית, שבעל הבית ייתן לו מהלחם משנה, אלא הוא לוקח את הלחם משנה שלו, זה הרבה יותר מהודר. ושקלנו, עכשיו, מבחינת המשקל, אני גם בדקתי, ראיתי שהנפח והמשקל זהים, ולכן גם במצה רכה היא לא יותר דחוסה מאשר כמות המים שבה.
ולכן אם יש לך 27 גרם זה כזית, ליתר ביטחון אנחנו לוקחים 30 גרם. לכן אני תמיד שוקל 30 גרם. כל מה שאני מכין, אני מכין את המצות לבני המשפחה, אני מכין במשקל בערב החג, הפעם אני אעשה את זה בלי נדר בערב שבת, אני לא, כמעניין בני הבית שיהיו, נגיד 10-15 לפי העניין, אני מונה לכל אחד ואחד 4 מנות קצובות ומיוחדות בתוך שקית ניילון. אני שוקל, מכניס בשקית 30-30-30-30. גם חסה, אני שוקל 30 גרם, שם בשקית. ויש לנו קערה עם מצות, שקיות ניילון של מצות שקולות 30 גרם, ויש קערה של חסה שקולים 30 גרם. עכשיו מהניסיון אין הבדל, ראיתי. שגם במצה קשה וגם במצה רכה אנחנו הולכים על 30 גרם, זה מספיק. הרב מזוז אמר שאולי צריך להחמיר 35 גרם, בגלל שמצה רכה היא דחוסה יותר. אני לא כך ראיתי את זה, וגם אני מצרף לדבריי את הרב מחפוץ, שגם אמר לי שהוא בדק במצות שלו, שגם מצה רכה שלו היא לא יותר דחוסה ממים, כי ממה היא דחוסה המצה רכה? ממנוזלים. מצה רכה יש בה 30% מים. מצה קשה יש בה כמעט 0% מים. זה ההבדל, בגלל זה היא יותר רכה. עכשיו המים יש להם משקל סגולי אפס, זה לא יהיה ברזל, זה לא יהיה דחוס, לכן מסתבר שמבחינת הנפח היה הנפח שווה למים, לכן אם אתה תיקח 30 גרם יש לך כזית, זו דעתי. אני לא מכיר, אם יש הכשר טוב אז אפשר לסמוך, מי נותן הכשר שם? מי נותן אבל הכשר? לא אמרת לי. חבא, אצלכם? בוודאי שאפשר, מה השאלה? כן, אפשר, אפשר, בהחלט. כן, בבקשה. כן. לא. הוא שאל האם בסעודה שלישית, שאוכלים לפני שעה תשיעית, דהיינו בשתיים, שתיים וחצי, האם אני מוגבל בכמות? התשובה היא לא מוגבל בכמות. מותר לאכול אפילו פעמיים קבצה ויותר, כי כל הזמן שאתה אוכל לפני שעת, סוף שעה תשיעית מותר לך בלי הגבלה. ההגבלה מתחילה בשעה תשיעית. כן, בבקשה. לפי הרמב״ם, בשבת או בפסח התכוונת? הרמב״ם לא גילה דעתו בשאלה הזו, אבל הראשונים כתבו ומרן השולחן ערוך כתב שמותר לאכול מצה עשירה בערב פסח, כתב את זה בפורש, פורש בשולחן ערוך סימן תף עין חית, מרן כתב מותר לאכול בערב פסח מצה עשירה. אני לא מכיר, לא מכיר את הרמב״ם, לא מכיר, מה אני אעשה, אני לא לומד רמב״ם על הסדר, אני לומד שולחן ערוך, אני לא תימני. אם הייתי תימני הייתי לומד רמב״ם על הסדר, זה לא שלא צריך ללמוד, צריך, אבל לא יכול לדעת גם את הרמב״ם, קשה לי. כן, בבקשה. אם הוא שאל האם מברכים על המצה המוציא או מזונות מבושלת, אז עניתי שאם המצה יש בה כזית מברכים עליה המוציא, אם המצה היא רבעים מברכים עליה מזונות. מי שרוצה לצאת לטיול בחול המועד ולא רוצה לעניין הזה של נטילת ידיים, יכול לקחת מצות, לחלוק אותם לרבעים ולתגן רבעים של מצות עם מצה, עם ביצה ושמן, וככה כל המשפחה תקבל מצות עם ביצה, מברכים על זה בורא מיני מזונות בלי הגבלה, לא צריך ליטול ידיים ולא צריך לברך על ברכת המזון, ככה אפשר לעשות בכל המועד מראש, בסדר? אבל כדי שבסעודה שלישית תקרא לך סעודה, תעשה להפך, תתגן מצה שלמה עם ביצה ותשאיר אותה שלמה, ואז תעשה עליה לחם משנה ותברך עליה מוציא לחם מן הארץ, ותאכל שתי מצות כאלה כנגד קבצה. הרי בסעודה שלישית לכתחילה צריך להקפיד לאכול קבצה, מאוד פשוט, בסדר? כן, מה רצית לשאול אפי? טוב, שאלה טובה לגבי סידור הקערה. סידור הקערה צריכים לדעת שזה דבר מיוחד מאוד, המקובלים עושים מסידור הקערה תורה שלמה, תורה שלמה. אני תמיד יודע לספר לכם שהרב עליו השלום היה קבוע, כשהוא היה, אתם יודעים, הרב היה עסוק כל הזמן בתורה, כל הזמן, הוא לא היה לו רגע פנוי. לא, זה לא החשבון של המקובלים.
זה לא החשבון של המקובלים, זה חשבון של הפשטנים. טוב, לפי המקובלים חזרת באמצע כנגד מידת היסוד. ועוד דבר, מה זה חזרת? לפי המקובלים יש גם חזרת, אתם יודעים? מה זה חזרת? מה זה? יש מרור ויש חזרת. כדי להגיע לעשר ספירות, בלי החזרת אין לך עשר ספירות. והמקובלים עשו המון המון חשבונות של שם הוויה, כל עשר ספירות יש לכם בתוך הקערה. אז איך הגיעו לעשר ספירות? על ידי חזרת. אז הספרדים אין לנו חזרת, אשכנזים יש חזרת, אבל יש לנו מרור. אז זה סיפר לי הרב טורג'מן, תלמידו של הבבא סאלי מנתיבות, הוא כותב חובות, אתה מכיר אותו? הוא כותב חוברות של הישיבה של בבא סאלי. אז הוא כותב שהבבא סאלי היה משתמש בחזרת באדיב, באולש, אולש, אולשין. כי אולש זה דומה לחסה, זה בן דוד של חסה. אנדיב, אנדיב. דומה לחסה. אז הוא היה לוקח את זה לחזרת בשביל הקבלה. טוב, חשבון של הבבא סאלי, נחזור לענייננו. סידור הקערה יש בו הרבה הרבה סודות. ואני יכול לספר לכם שהרב מעולם לא נגע בשולחן, הוא נגע בשולחן רק שצריך לאכול, הוא היה עסוק בתורה, כולם יודעים את זה. פעם אחת שהייתי רואה אותו קבוע נוגע בשולחן, היה בכניסת החג של ערב פסח, הוא היה, אחרי שהוא היה לובש את בגדי שבת, בגדי החג, עובר לבית הכנסת, אומר רגע רגע, אמר לי, הייתי מלווה אותו, אומר בוא נראה את הקערה, מסיר את הקערה, מסיר את המכסה של הקערה, ומסדר כל אחד. אפילו שכבר סידרו, מסדר בעצמו כל אחד ואחד, ומניח אותו בכוונה, ומסדר, זה ככה, זה ככה, כמובן על פי הקבלה. הרב כותב גם בספרו, שצריך לסדר את הקערה על פי הקבלה של הארי הקדוש, כמו שיש בסידור חזון עובדיה. תסתכלו בסידור, תסדרו את זה לפי זה. כנגד עשר ספירות. עכשיו הוא שואל, האם מותר לסדר את הקערה בערב פסח שחל בשבת? התשובה היא לא, אסור. אז במקרה כזה אנחנו נסדר את הקערה אחרי יציאת השבת, מה הבעיה? בכלל יש לנו זמן, רבותיי, חצות לפני הקידוש, חצות הלילה זה 12:48, יש לנו הרבה זמן עד חצות, הרבה זמן, וזה שעון קיץ, לכן יש לנו הרבה זמן. בעיקרון אני אומר, כל הנשים שנמצאות בבית שרוצות להכין את צורכי הסעודה, כל הדברים האחרים, מותר להם להתחיל להכין רק אחרי צאת השבת. דהיינו בשעה 7:15. בדיוק, בדקתי. 7:15, צאת הכוכבים. האישה תאמר, תחכה עוד דקה להוסיף מחול על הקודש, ותאמר, ברוך המבדיל בין קודש לקודש, ואז תתחלנה להכין את השולחן, סידור השולחן, סידור הקערה, סידור הסלטים, חימום האוכל, אם יש לך פלטה, ואם אין לך פלטה ואתה מחמם את האוכל על גבי גז, ואתה מחמיר כדעת רבנו תם, כמו שהרבה מחמירים כדעת רבנו תם, זה לא מספיק 7:15. צריך לחכות עד 8:15. ש8:15 יעזור זמן רבנו תם, ורק אחר כך להדליק גז. אין בעיה, כשאתה מדליק גז, יש לנו נר נשמה. אנחנו משאירים נר נשמה מערב שבת. הנר נשמה הזה משמש אותנו לשלושה דברים. קודם כל, הדלקת נר של יום טוב של האישה. ב', ברכת בורא מאורי האש של הקידוש, שעושים הבדלה, בקידוש עושים הבדלה, יקנעז, ברכת בורא מאורי האש, מברכים על הנר נשמה. ואחרון, לאחר מכן מדליקים את הגז בשביל לחמם את התבשילים, ויש לנו הרבה זמן עד שאנחנו נאכל את הסעודה. יש לנו לעשות אגדה, אגדה עורכת הרבה זמן, ארבע קושיות של הילדים, חלוקת הממתקים וההפתעות שקוננו בשביל הנכדים, שזה תורה שלמה, והגעת לבנך, כל זה רבותיי דבר חשוב מאוד, שזה עיקר היום, עיקר היום זה והגעת לבנך, ורק אחר כך אנחנו מתפנים לאכול את המצות והמרור והכורך, ורק אחר כך מתפנים לסעודה. יש הרבה זמן ויש לנו מספיק זמן לחמם. לכן סידור הקערה יהיה אחרי צאת השבת. תאמר האישה, ברוך מבדיל מקודש לקודש. ואם האיש ירצה גם לסדר, כדי לא להפסיד את העניין המיוחד הזה של סידור הקערה, יחזור ויסדר. המרוקאים לוקחים את הקערה ומסובבים אותה על כל המסובים של בני הבית. גם הצפון אפריקאים עושים את זה? כן? המרוקאים אני יודע, אני שואל אותו אם הלובים עושים גם. כן? לא ידעתי. כן. וזה, אני רוצה שתדעו, לא, שלא תחשבו שזה סתם.
בספרי המקובלים כתוב שהקערה הזאת יש בה הרבה הרבה סגולות לרפואה, הרבה סגולות גדולות, ולכן שמעבירים על הראש של המסובים זה לא דבר בכדי, זה לא יהיה דבר קל בעיניכם. הקערה הזו היא מלאה קדושה, הקערה הזו מלאה מלאה כל שמות הוויה שיש בתוך הקערה הזו. מי שיודע לכוון יודע לכוון. הרב פינקוס, הרב פינקוס, מי שהכיר אותו, שהיה בקי עצום בחוכמת הקבלה, אבל הוא לא היה רק יודע קבלה מספרים, הוא היה יודע להסביר את הקבלה. אז אני שמעתי ממנו שיחות מוסר על מבנה של הקערה, ועל כל דבר ודבר הוא היה אומר שיחה שלמה. על כרפס הוא אמר שיחה שלמה, שיחה שלמה על פי הקבלה, אחר כך על החזרת שיחה שלמה, איך מגיעה לעשר ספירות מתוך כרפס. מה זה כרפס? חתיכת ירק, אבל הירק הזה אתה מגיע איתו לעשר ספירות שמגיעים לשם הוויה. נו, אנחנו יכולים להבין איזה מיוחדות יש בחג הקדוש הזה. לכן צריך לדעת שהקערה הזו היא לא דבר פשוט, דבר מיוחד מאוד. להמשיך ולשמר את המנהגים זה דבר קדוש וחשוב מאוד, ובהחלט לכוון מה שאדם יכול לכוון. אבל אני ממליץ לסדר את הקערה לפי מה שכתב הרב בסידור חזון עובדיה. תראו שם, או בהגדה של פסח של חזון עובדיה. בסדר? נמשיך הלאה. צריך להגיד לבטל את החמץ בשבת, בשבת עצמה, לפני סוף זמן אכילת חמץ, שזה בשעה 10. אם אתם רוצים דווקא לדייק, זה קצת יותר מ-10. אני אומר 10, לא להיגרר לרגע האחרון. זה 10 ו-8, 10 ו-12, תלוי איזה לוח אחד ראיתי 10 ו-8, לוח אחד כתוב 10 ו-12, נגיד 10. סוף שעה רביעית, כן. אבל אתה חייב לבטל את החמץ קודם. צריך לדעת, ביטול החמץ הוא גם מצווה מדרבנן. עד כדי כך שהר"ן שואל קושיה במסכת פסחים. שואל הר"ן, למה לא תקנו ברכה מיוחדת על המצוות של מצוות ביטול חמץ? כמו שתקנו ברכה על הבדיקה, צריכים היו לברך ברכה על הביטול. מה הוא עונה? מה אתם חושבים? תנו לי עכשיו רעיון. למה לא מברכים על ביטול חמץ? הרי זו תקנה של חז"ל, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על ביטול חמץ. לא. לא, לא, זה שהחיינו, אתה שואל. זה שהחיינו, זה תשובה ששהחיינו. זה אני יודע ששהחיינו פותר הכל. השאלה היא למה לא תקנו ברכה מיוחדת על ביטול חמץ? אומר הר"ן, אסביר לכם. עיקר ביטול חמץ זה הלב, זה לא הדיבור. כי אם אדם יגיד את הנוסח של הביטול, לבטיל ולהבק אף עד הערה, אבל בלב הוא יגיד, הנה אתה רואה את הוויסקי הזה, אני מחכה לו לאחרי פסח. נו, אז זה שווה שהוא אומר כאף עד הערה, הוא עובר על בל יראה. כלומר, הביטול האמיתי זה לא המילים, מהו הביטול? הלב. זאת אומרת, יש לנו כלל, לא מברכים ברכת המצוות על דברים שבלב. מצוות אהבת השם היא מצווה שבלב. מצוות קבלת עול מלכות שמיים בלב. מצווה לזכור וזכרת את אדוני אלוהיך כי הוא הנותן לך כוח לעשות חיל. לפי דעת הרבה ראשונים זו מצוות עשה מהתורה, לזכור את השם. אין על זה ברכה. אתם יודעים למה? כי דברים שבלב אין עליהם ברכה. אבל כל זה מלמד אותנו שהביטול הוא מצווה. לכן כל אדם ואדם, אני אומר גם בני הבית, נגיד גם בחור שנמצא שהוא לא בא לבית על הבית שלו, להרגיל אותו, אתה תגיד ביטול חמץ, כדי לקיים את המצווה של דרבנן. כל חמירה וחמיה דאיקה ברשותי, דחזיתה עד לחזיתה, לבטיל ולהווה כהפרד הערה. פעם שלישית יאמר, לבטיל ולהווה הפקר כהפרד הערה. כי יש לנו ביטול חמץ שעובד בשתי צורות, או מצד שזה כמו אפר, או מצד שהוא מבטל, מפקיר. מצד זה ומצד זה. ואל תקשו עליי, הרי אסור להפקיר בשבת, שאלה ידועה. התשובה היא, במקום מצווה מותר להפקיר בשבת. ולמה? כי הפקר הוא לא קניין. אומר המחנה אפרים, רבי אפרים נבון, אומר, מה זה הפקר? הפקר זה לא פירוש הדבר שאני מעביר מרשותי לרשות הרבים, אלא אני מסלק את ההקפדה שלי על הממון. למשל, אתם רואים? זה העת שלי. אני אומר, אני לא מקפיד על זה, מי שרצה ייקח. אני לא העברתי, לא הקניתי לך, אז מותר לעשות את זה בשבת. כי אני מסלק את ההקפדה.
זה נקרא הפקר. לכן מותר לעשות הפקר בשבת ולא לחשוש. לכן אני אומר כל אחד ואחד יעשה את הביטול חמץ ולא לשכוח, כי ביטול החמץ הוא מצווה מדרבנן. ולבטל ביטול חמץ בשתי הצורות. פעם ראשונה ושנייה יגיד לבטיל ולהווה כהפרד הערה, פעם שלישית יגיד הפקר כהפרד הערה. כן, בבקשה. עוד פעם? כן, אפשר? בהחלט אפשר. כן. טוב, נסתפק בזה להיום. בלי נדר, שבוע הבא אנחנו נמשיך בהלכות האלה. רבי חנניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך ריבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר.